שלום, נלמד לקפל את הוורד הזה. צורת הקיפול תוכננה על ידי יוסי ניר. הקיפול הוא מיוחד בזה שהוא מאפשר לכם בדקות ספורות לקפל את הוורד מריבוע אחד של נייר, והקיפול הוא בצורה מעניינת, ככה שכל אחד יכול לקפל אותו. אין פה קושי רב, אלא רק להקפיד על הדיוק ועל השיטה שאני תכננתי. אז בבקשה, הצטיידו בנייר, בריבוע, ונקפל את הוורד. כדאי לציין שאת הוורד הזה אני עושה לצורכי לימוד מנייר של 15 על 15, אבל אפשר גם לקפל אותו מניירות קטנים יותר, למשל הוורד הזה שעשוי מ7.5 על 7.5. כאן אני שמתי עליו ספרי של לקה שקופה, ככה שהוא גם שקוף, ואפשר להוסיף כאן מאחור סיכה ולשים אותו על הבגד גם. אפשר גם, אם רוצים לעשות יצירה, לעשות כמה ורדים, לקחת שעון, ולשים את הורדים בין הספרות. בצורה כזאת אפשר לעשות שעון קיר מאוד יפה ופרקטי. שוב, אין פה קושי, רק סבלנות ודיוק, ומיד תראו כמה קל לקפל את הוורד הזה. אז בואו נתחיל. נתחיל לקפל את הוורד בריבוע של 15 על 15, אני עושה את זה בריבוע יחסית גדול לצורכי הלימוד, אבל אני ממליץ לעשות גם את הורדים הקטנים האלה, שהם מגודל של 7.5 על 7.5 סנטימטר, או 6 על 6 סנטימטר, כמו שראיתם בשעון. אז אנחנו מתחילים לקפל עם הצד הלבן למעלה. אנחנו עושים שפה לשפה. הדיוק חשוב פה, ולכן אנחנו נקפיד שאנחנו עושים את הקיפול נכון. כן, אנחנו דואגים שמכל הצדדים זה יהיה ישר, כאשר אנחנו משוכנעים שהקיפול הוא טוב, אנחנו מקפלים שפה לשפה. חשוב מאוד זה לעשות את הקיפול עם הציפורן, או עם מה שקוראים עצם של האוריגמי, זה בון כזה, ואז מבטיחים שהקיפול יהיה חד. נפתח ונעשה שוב בכיוון השני שפה לשפה. אנחנו שוב נקפיד על הכיוון שזה יהיה ישר, רואים שהכל בסדר, ואז אנחנו נעשה את הקיפול בצורה כזאת. כעת מתחיל השלב המיוחד שאני תכננתי לקיפול הוורד, ועושים אותו בצורה הבאה. אנחנו מחזיקים את הנייר בצורה כזו שתופסים את קיפולי ההר, כן? אתם רואים? אני תופס את קיפולי ההר בצורה כזו, ואז אני משטח על המשטח את הנייר בצורה כזו. עכשיו שימו לב, מה שאני רוצה לעשות, וזו הנקודה החשובה ביותר, אתם רואים יש כאן 90 מעלות זווית, וגם כאן יש זווית של 90 מעלות. אני מעוניין להביא את הפינה הזו כאן, שתשב על הפינה פה מלמטה. ואיך אני עושה את זה? אני תופס ככה את הקיפול הר, ומביא אותו שיהיה בדיוק על הריבוע מלמטה. כן, אתם יכולים לראות עכשיו ששני הריבועים הם אחד על השני. אני אעשה את זה שוב. אני מחזיק בצורה כזו, ומביא את הריבוע, שישב בדיוק
על הריבוע מתחתיו. אני אחזיק את זה עכשיו ככה, כדי שתראו איך שני הריבועים הם מתלכדים, כן? ואחרי שעשיתי את זה, אני לוחץ פה בכיוון הזה. אותו הדבר עשיתי את צד אחד, אני עכשיו עושה את הבא אחריו. אני לוקח שוב, מחזיק כאן את קיפול ההר, ולוקח את הזווית הישירה הזאת שנמצאת כאן, ומשכיב אותה על הזווית הישרה מלמטה. בצורה כזאת, אני שם זווית ישרה על זווית ישרה, בצורה כזאת. ואני משטח כאן, עושה עוד קיפול נוסף. ואני עושה את הבא אחריו, אני תופס את הקיפול הר, ומביא אותו שיהיה אחד על השני. ועושה את הקיפול. ונשאר לי עוד אחד. גם הוא לא יהיה. כן, ריבוע על ריבוע, או זווית ישרה על זווית ישרה. אני מעדק כאן. וכעת יש לי למעשה את ארבעת הזוויות הישרות העליונות הם על הזוויות מלמטה. אני יכול לדייק כאן ולדאוג שהכל יהיה מיושר, לעשות את הקיפולים, ואם אתם רוצים לבדוק אם לא טעיתם או אם אתם בכיוון הנכון, תהפכו את הנייר ותראו שאתם מקבלים כאן את הדבר הזה. זה מה שאתם אמורים לקבל מהצד התחתון. ברגע שעשיתם את הקיפול הזה, למעשה אתם כבר, הייתי אומר, באמצע הדרך. כי כעת מה שנשאר לעשות זה דבר פשוט מאוד. אנחנו תופסים כאן את הפירמידה, לא את הפירמידה, אלא את הקצה העליון. אנחנו תופסים עם 4 אצבעות, כן? אנחנו שמים ככה את האצבעות על הקיפולים, ואנחנו מתחילים לסובב עם כיוון השעון, כאשר החלק התחתון לא מסתובב, הוא נשאר קבוע. אז מה שאני עושה, תשימו לב, אני מקפל, מסובב, כן? מסובב שוב, כן? ממשיך לסובב, למטה הכל נשאר יציב, לא זז. מסובב שוב, עוד. מסובב. כן, זה הצורה שאמורה להתקבל. אחר כך אנחנו יכולים לסובב יותר כדי לעשות את הפרח שיהיה עוד יותר סגור, אבל זה נעשה אחר כך. כעת החלק הפשוט והיפה הוא שיש לנו 8 זוויות ישרות, אני קורא. כאן יש זווית אחת, יש כאן עוד זווית, ועוד זה יש 8 כאלה, 8 זוויות ישרות. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לקחת נניח קיסם של ברביקיו, ולהתחיל לקפל או לסובב את כל הזוויות הישרות, כן, על הקיסם הזה בצורה כזו, כן? ואז אנחנו ניתן לוורד את החיים שלו כמו בטבע, כן? אתם רואים, אני מקפל בצורה כזאת, וככה אני ממשיך לעשות את כל הזוויות הישרות שיש, יש 8, אז אני עושה את כולם.
ויש לי גם פה זוויות ישרות, שאני גם אותם רוצה לקפל. אלה הזוויות הישרות מהתחתית. זה מה שאנחנו רואים, כן? אלה הזוויות הישרות מהתחתית. נמשיך, עוד אחת, ועוד אחת. והאחרונה לא תהיה מקופחת, גם היא תקבל את הסיבוב. כעת יש לנו למעשה, אתם רואים מלמטה את 4 הקיפולים, ועכשיו אנחנו יכולים להמשיך ולתת לה אופי משלה. כל ורד יכול לקבל את האופי שלו על ידי סיבוב נוסף. ויש לנו כאן את הוורד מושלם. אתם רואים שאפשר לעשות אותו בדקות ספורות. אני עשיתי אותו עם צעדים איטיים, אבל למעשה אפשר לעשות אותו ממש במהירות רבה, וכל אחד יכול לעשות את זה. הוורד הוא יפהפה, התכנון הוא של יוסי ניר, ואני ממליץ לכם לנסות ולעשות את הוורד וליהנות ממנו. אפשר להניח אותו על השולחן בתור קישוט, אפשר לשים אותו על הבגד אם מדביקים פה סיכה. קפלו ותהנו. תוכלו לשלוח לי באימייל גם חוות דעת על הקיפול, או ביוטיוב לתת תגובה גם כן. אשמח מאוד לשמוע מכם. קפלו ותהנו.